שלום וברכה, מסכת סוטה דף כ"ד, אנחנו מתחילים בדף כ"ג עמוד ב' בתחילת פרק רביעי. המשנה מונה שבע קבוצות של נשים שאינן שותות את המים המרים. קבוצה ראשונה, נשים שאינן נשואות, קבוצה שנייה, נשים שנשואות באיסור דאורייתא לבעליהן, קבוצה שלישית, נשים שאסורות מפני שזינו תחת בעליהן, קבוצה רביעית, נשים שהבעל מעכב השקעתן, קבוצה חמישית, נשים שמת הבעל, קבוצה שישית, נשים שנשואות באיסור דרבנן לבעליהן, קבוצה שביעית, נשים שאינן יכולות להוליד. קבוצה ראשונה, ארוסה שכינה לה הארוס, ושומרת יבם שכינה לה היבם, שהם לא שותות את המים המרים, ובעקבות גח וגם ולא נוטלות כתובה. והמקור לכך שנאמר, זו תורת הקנאות אשר תסתה אישה תחת אישה ונטמעה. ומזה שכתוב אישה תחת אישה, הרי שזה מיעוט פרט לארוסה ושומרת יבם, שהם לא נמצאות תחת הבעל. ומסבירה שהיא שהם לא נוטלות כתובה, מפני שהיא גרמה לאסור עצמה עליו, שהרי היא נסתרה אחר הכינוי. והמיעוט בפסוק מתייחס רק לכך שהיא לא תשתה את המים המרים, אבל אחרי שהבעל קינה לה והיא נסתרה, היא אסורה עליו, כפי שתפרש הגמרא. קבוצה שנייה, נשים שאסורות באיסור דאורייתא לבעליהן, אלמנה לכהן גדול, גרושה או וחלוצה לכהן אדיוט, ממזרת, הפכנו דף, ונתינה לישראל, ומסביר רש"י שנתינה זה אישה מן הגבעונים שהם אסורים לבוא בישראל, כמו שאומרת הגמרא ביבמות, שדוד גזר עליהם. ולפי מה שאמרנו שמדובר על קבוצה שהמכנה המשותף שלה הוא איסור דאורייתא, צריך לומר שהאיסור דאורייתא זה משום שנאמר גם על גרים משיבת העממים לא תתחתן בם, ודוד גזר עליהם שיעבוד. ובת ישראל לממזר ולנתין, שהדין של הנשים הללו, שהם לא שותות, כי לא נאמרה פרשת סוטה, אלא באישה שראוי הבעל לקיימה. כפי שדרשנו בספרי, כי תסתה אשתו בראויה לאישות הכתוב מדבר. ואף על גב שהנשים הללו כאשר הן מתגרשות, לא כנסו אותם רבנן שהם לא יקבלו את כתובתן, הדין במקרה שלנו ולא נוטלות כתובה. מפני שסתירתה גרמה לה להיאסר עליו, שאפילו אם היא הייתה ראויה לו, היא הייתה מאבדת כתובתה. אז ודאי שהנשים הללו לא עדיפות מקשרה שמאבדת כתובתה. קבוצה שלישית, ואלו הנשים שלא שותות ולא נוטלות כתובה, אישה האומרת תמאה אני, או אישה ושבאו לעדים שהיא תמאה, או אישה והאומרת איני שותה. קבוצה רביעית, אם אמר בעלה איני משקה, או ושבעלה באה עליה בדרך למקדש. במקרה כזה הדין שהן נוטלות כתובה ולא שותות. שהרי הבעל מונע מהם לשתות, אז הוא גרם לה שלא תשתה, ולכן היא נוטלת כתובתה. קבוצה חמישית, מתו בעליהן עד שלא שתו, ומדובר על סוטות שנסתרו וראויות היו לשתות, רק שלא הספיקו הבעלים להשקותן לפני שמתו. במקרה הזה יש מחלוקת תנאים. בית שמאי אומרים שהן נוטלות כתובה ולא שותות, שכאשר אין בעל לא ניתן לקיים את לשון הפסוק והביא האיש את אשתו. ובית הלל אומרים שיש רק שתי אפשרויות. או שהן שותות ונוטלות כתובה, או שהן לא שותות ולא נוטלות כתובה, וממילא במקרה לפנינו, מתוך שהן לא שותות, הן לא נוטלות כתובה. קבוצה שישית, מעובר את חברו ומנק את חברו, ומסביר רש"י שמת החבר והניח את אלמנתו מעוברת או מניקה, או שלא מת אלא שגירשה כאשר היא מעוברת או מניקה, ואסרו עליה חכמים להינשא עד שיהיה הוולד בן שנתיים, שכך זמן יניקתו. והלך זה ונשאה, וקינה לה, והיא נסתרה, הדין שהן לא שותות מפני שאסור לבעל לקיימן ולא נוטלות כתובה, שהם איבדו את כתובתם על ידי שנסתרו. זה דברי רבי מאיר, וחכמים לעומת זאת חולקים ואומרים, שמפני שיכולו להפרישה לפרק זמן של עד 24 חודש, שזה הזמן הנצרך עבור יניקת הוולד, ולהחזירה לאחר הזמן הזה, ולכן באופן עקרוני היא ראויה לאישות, וניתן לקרוא עליה כי תסתה אשתו. הקבוצה השביעית, איילונית, אישה שממאי אמה נבראת כך שאין לה סימני אישה וקולה עבה, והיא לא יכולה ללדת, וזקנה שאינה יכולה ללדת, ואישה שאינה ראויה ללד, לא מפני שכך נוצרה, אלא ששתתה כוס עיקרים. אז במידה ולבעל אין בנים, אסור לו לקיים אישה כזאת, שהרי נצטוו ישראל על פריה ורבייה. ולכן הדין לא נוטלות כתובה ולא שותות. רבי אלעזר אומר, יכולו הרי לישא אישה אחרת ולפרוד ולרבות ממנה. כך שהוא לא חייב לגרש את האיילונית או את הזקנה או את האישה שאינה ראויה ללד, ולכן הן יכולות לשתות את המים.
ושאר כל הנשים שלא היו מנויות בקבוצות הללו, או שוטות או לא נוטלות כתובה. כאשר אם מדובר באשת כהן שכיננה בעלה, הדין שהיא שוטה ומותרת לבעלה, אם היא נמצאה נקייה בפוליגרף של המים המרים, וגם אשת סריס שוטה את המים. ומסביר רש"י, דווקא כגון שנסתרס הבעל לאחר הנישואים, כך שקדמה שכיבת הבעל לבועל. ואומרת המשנה, שעל ידי כל ההיריות מקנים לה, שיכול הבעל לקנה לה מאביה או מאחיה או מאחד מכל שאר הריות שבתורה, ואם היא נסתרה עם אותו אחד, הרי הכינוי תופס והיא נאסרת על בעלה וצריכה לשתות את המים, חוץ מן הקטן מפני שכתוב ושכב איש אותה איש ולא קטן, וממי שאינו איש, והגמרא תפרש מה הכוונה. ובנוסף לכל הנעל, ואלו אנשים שבדין מקנים להם ולא הבעל, אם הם רואים אותם מתנהגות בפריצות. מי שנתחרש בעלה, ומדובר על חירש שאינו מדבר ואינו שומע, אין שום תקשורת איתו, שדינו כשוטה, או שנשתתה הבעל, או שהיה חבוש בבית האסורין. אמנם במקרים האלה, בדין לא להשקותה אמרו, אלא לפוסלה מכתובתה. רבי יוסי חולק ואומר, שכינוי בדין מועיל אף להשקותה, לכשיצא בעלה מבית האסורים שישקנה הבעל. ומדייק את הגמרא מהמשפט הראשון במשנה, שהרוסה ושומרת יבם לא שוטות ולא נטלות כתובה, שדווקא משתהו דלא שטיה, שהן לא שוטות את המים המרים, הכינוי אי מקנה לה. אבל הכינוי על ידי הארוס או על ידי היבם אוסר אותה עליו, במידה והיא תסתר. ושואלת הגמרא, מנענה מילי, מה המקור לכך? עונה הגמרא, דתנו רבנן, ששנו רבותינו בברייתא על הפסוק, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש איש כי תסתה אשתו ומעליו ומעל. ומספיק היה לכתוב, דבר אל בני ישראל, איתור המילים ואמרת עליהם, בא לרבות גם ארוסה ושומרת יבם לכינוי. ושואלת הגמרא, ומתניתין מני, משנתנו כשיטת מי? עונה הגמרא, כשיטת רבי יונתני, דתניה, שכך שנינו בברייתא. מזה שכתוב, את המילים תחת אישך, לומדים למעט פרט לארוסה שאינה נמצאת תחת הארוס. יכול שאני מוציא אף שומרת יבם, שהרי גם היא לא נמצאת תחת היבם, תלמוד לומר, איש איש, שכפל הלשון מלמד, ששומרת יבם שנסתרה, כן שותה את המים המרים. אלו דברי רבי יושיה. רבי יונתן חולק ואומר, שמהמילים תחת אישך לומדים למעט פרט לשומרת יבם. אבל אולי הוציא את שומרת היבם משתיית המים, ולא הוציא את הארוסה, תלמוד לומר, אשר תסתה אישה תחת אישה, ומכאן יש מיעוט פרט לארוסה. וממילא המשנה שלנו שאמרה פרט לארוסה ושומרת יבם, תואמת לשיטתו של רבי יונתן, ולא לשיטתו של רבי יושיה. ומסבירה הגמרא, מה שזה רבי יונתן, עלים עלי, חזק בעיניו הקשר של הארוס עם הארוסה. יותר מאשר הקשר שבין שומרת היבם ליבם, משתי סיבות. סיבה ראשונה, דקידושי דידי, הארוס יצר את הקשר על ידי מעשה הקידושים שלו, והסיבה השנייה, וסוקלים על ידו, שאם הארוסה זינתה, עונשה בסקילה, מה שאין כן שומרת יבם, שהזיקה ליבם זה בגלל הנישואים לאחיו שנפטר, ואם היא זינתה, אין לה עונש מיתה. ולכן מהמיעוט תחת אישך הוא לומד קודם כל פרט לשומרת יבם, ומהמיעוט הנוסף אישה תחת אישה הוא לומד פרט לארוסה. ומר שזה רבי יושיה, עלים עלי, יותר חזק בעיניו, הקשר של שומרת היבם ליבם, מפני דלא מחסרה מסירה לחופה, שהרי היא נקנית ליבם על ידי ביאה בלבד, ואפילו אם מדובר על ביאה בזנות, היא הופכת להיות כאשתו לכל דבר, מה שאומר שהקשר ביניהם יותר חזק מאשר הקשר בין ארוסה לארוס, שכדי שהיא תהיה אשתו לכל דבר, הוא צריך עדיין לשאת אותה. ולכן למד רבי יושיה מהמיעוט תחת אישך פרט לארוסה, ומכפל המילים איש איש, הוא ריבה שומרת יבם. וממילא נשאלת השאלה, מה רבי יושיה למד מהמיעוט אישה תחת אישה, ומה רבי יונתן למד מהריבוי של איש איש? ובלשון הגמרא, ורבי יונתן, היי, זה שיש איתור איש איש, מהי עביד לי, מה הוא לומד מכך? עונה הגמרא, מבאי לי, האיתור הזה נצרך לדעתו, כדי לרבות אשת חירש ואשת שוטה ואשת שיעמום. הפכנו דף ומסביר רשי, שיעמום הכוונה שהבעל לקוי בתימהון לב, והמכנה המשותף לבעלים הללו, שהם לא מתקשרים, והבית דין מקנים עבורם. ורבי יושיה, היי, זה שכתוב את המיעוט תחת אישה, מהי עביד לי, מה הוא לומד מכך?
עונה הגמרא, מי בא אלי? הפסוק הזה נצרך לדעתו כדי להקיש איש לאישה ואישה לאיש. וזו ברייתא שתוסבר בהמשך הפרק. אז אם נסכם, תמונת המצב כרגע שלרבי יושיע מהפסוק תחת אישך לומדים למעט פרט לארוסה, מהריבוי איש איש באים לרבות שומרת יבם, ומהמיעוט אישה תחת אישה באים להקיש איש לאישה ואישה לאיש. לרבי יונתן, מהמיעוט תחת אישך לומדים פרט לשומרת יבם, מהמיעוט אישה תחת אישה לומדים פרט לארוסה, ומהריבוי איש איש לומדים לרבות אשת חרש או שוטה או שיעמום. מקשה הגמרא, אלא בין לרבי יושיע בין לרבי יונתן תמה דקטיבה הנקראי. הסיבה למעט ארוסה זה מפני שיש פסוק שממעט את הדבר. הלאה ואחי, אם לא היה פסוק שממעט את זה, הווה אמינא שארוסה שתיה. אז הייתי חושב שארוסה כן שותה את המים המרים. והכי עתה, כשבא רבי אחא בר חנינא מדרומה, שלאחר מרד בר כוכבא, מרכז החיים היהודיים עבר לגליל, וכאשר הגיע חכם מאזור הדרום, לוד, בית ג'וברין, ערד, הוא היה מביא איתו מסורת לימוד שלא הייתה ידועה בגליל, ולכן ציינו שהוא הגיע מהדרום. עתה, אז הוא בא, ואיתה מתנית בידי. הוא הביא את הברייתא הבאה בידו. על הפסוק, ואת כיסתי תחת אישך וכי נתמת, ויתן איש בך את שכובתו מבלדי אישך, לומדים שפרשת סוטה רלוונטית רק משקדמה שכיבת הבעל לבועל, ולא כאשר קדמה שכיבת הבועל לבעל. אז אם כך, לרבי יושיע, מדוע צריך ללמוד פרט לארוסה מהמיעוט של תחת אישך, ולרבי יונתן, מדוע צריך ללמוד את המיעוט של פרט לארוסה מהמיעוט של אישה תחת אישה? שהרי ניתן ללמוד את זה מהמיעוט של מבלדי אישך. עונה על כך, אמר רמי בר חמה, משכחת לה, מצאנו מקרה שצריך למעט ארוסה מפסוק נוסף ולא מהפסוק מבלדי אישך, כגון במקרה שבא עליה הארוס בבית אביה בזנות. ואם היינו לומדים את הדין רק מהפסוק של מבלדי אישך, אז היינו חושבים שבמקרה כזה משקים את הארוסה את המים המרים, שהרי שכיבת הארוס קדמה לשכיבת הבועל. מקשה הגמרא על תירוצו של רמי בר חמה, דקבטגה בשומרת יבם? האם על אותו משקל תתרץ גם שלשיטת רבי יונתן לומדים פרט לשומרת יבם מהמיעוט תחת אישך ולא מהמיעוט של מבלדי אישך? מפני שיש מקרה של שומרת יבם שלא נכלל במיעוט של מבלדי אישך, כגון שבא עליה היבם בבית חמיה לאחר שמת אחיו, כך שקטמה שכיבת היבם לשכיבת הבועל. ואם היינו לומדים את זה רק מהמיעוט של מבלדי אישך, אז היינו חושבים שלפי רבי יונתן צריך להשקות את השומרת יבם. אבל במקרה מעין זה, השומרת יבם קרית לה? האם אתה אומר שהיא לא תשתה מפני שהיא שומרת יבם? והרי אשתו מעלייתא היא. הרי במקרה כזה היא חייבת לשתות, שהרי היא אשתו לכל דבר. דהאמריו, במסכת יבמות, על מה ששנינו הבעל יבימתו בין בשוגג ובין בן מזית, דהיינו אפילו בזנות, שהוא קנה אותה, ואמר רב, שמשמעות המילה קנה, שהוא קנה אותה לכל דבר. שאם הוא כהן, הוא מאכילה בתרומה, והוא יורש אותה במידה והיא תמות, והוא מחויב להתאמות לה. ובמידה והוא קינה לה והיא נסתרה, הוא משקה אותה את מי המים המרים, ואם הוא רוצה לגרש אותה, הוא פותר אותה בגט בלא חליצה. וקשה על רמי בר חמה, מדוע למד רבי יונתן פרט לשומרת יבם מהמיעוט תחת אישך, ולא מהמיעוט של מבלדי אישך? מתרצת הגמרא, שלא נסביר כשיטת רב, אלא כשמואל דאמר, שמה שאמרה המשנה במסכת יבמות, שהבעל יבימתו בין בשוגג ובין בן מזיד קנה, שהוא לא קנה, אלא לדברים האמורים בפרשה. של היבמה, כגון לקום על שם אחיו בנחלתו, ולפותרה בגט. שהרי את הדין שהיבם קונה אותה בביאה בלבד, לומדים מזה שלא כתוב יבמה ייקחנה לו לאישה, אלא יבמה יבוא עליה ולקחה לו לאישה. שביאתו היא ליקוחי האישות שלו. ולכן למד שמואל, שרק הדברים שהוזכרו באותה פרשה, אותם ריבה הכתוב, שהיבם קונה, אבל דברים אחרים, לגביהם זה לא נחשב נישואין. ולכן ביאת היבם בזנות על שומרת היבם לא מגדירה אותה כאשתו לכל דבר, ולכן היה צריך רבי יונתן למעט פרט לשומרת יבם לא מהמיעוט של מבלדי אישך, אלא מהמיעוט של תחת אישך. מקשה הגמרא אי אחי, אז אם כך לפי ההסבר הזה, למה אם נאמר שרב דאמר כרבי יושיע ושמואל דאמר כרבי יונתן? שרב שאמר שביאת יבם בזנות קונה את האישה לכל דבר, סבר כרבי יושיע דאמר
ששומרת יבם נחשבת כאשתו לכל דבר, ולכן היא שותה את המים המרים, ונעמיד שמדובר שבא עליה היבם, ושמואל שאמר שביאת היבם על שומרת היבם לא הופכת אותה לאשתו לכל דבר, סובר כרבי יונתן, שאמר שלא משקים שומרת יבם? והרי לא ייתכן שהמוראים יחלקו במחלוקת תנאים שקדמה להם. מתרצת הגמרא, אמר לחרב, אנא דאמרי, אני אומר את שיטתי כך שהיא מתאימה אפילו לרבי יונתן. מדעית צריך קרא למיעוטה, מכלל דאשתו מעליית היא. דווקא מזה שרבי יונתן היה צריך את הפסוק המפורש תחת אישך כדי ללמוד פרט לשומרת יבם, משמע שלולא הפסוק הזה, שומרת יבם שנבעלה בזנות ליבם, נחשבת כאשתו הגמורה, וזה תואם לדעת רב, שהסביר את המשנה ביבמות, שביאת יבם בשומרת היבם, קונה אותה לכל דבר כאשתו. הוא מסביר רש"י שלפי שיטת רב צריך לומר שרבי יושיע היה צריך לרבות שומרת יבם מהריבוי של איש איש, רק להסמכת באלמה. ועיקר הפסוק מלמד לאשת חרש ושוטה. הפכנו דף, ושמואל אמר, אנא דאמרי, אני אומר את שיטתי, אפילו כך שיטתי עם לרבי יושיע. מפני שדווקא מדי איצטריך, מזה שהיה צריך רבי יושיע, קרא פסוק כדי לריבויי, ששומרת יבם שותה את המים המרים, שמע מינה, מכלל דלאו אשתוי. כשיטת שמואל, שהיא לא אשתו לעניין יורשה ולהתאמלה ולהכילה תרומה, שהרי אם היא הייתה אשתו הגמורה, אז לא היה צריך פסוק כדי לרבות את הדבר. וכל שכן ששיטתו של שמואל מסתברת לרבי יונתן, שהרי הוא אמר שהיא אינה שותה משום שהיא לא אשתו. ומה שלמד רבי יונתן את הדבר מהפסוק, זה רק אסמכתא בעלמא, ועיקר הפסוק לא בא אלא ללימוד של הברייתא, להקיש אישה לאיש. עד לכאן דף כ"ד.